במהלך העשור האחרון מספר הזכאים לגמלת סיעוד מביטוחי הסיעוד הפרטיים ומהביטוח הלאומי כמעט הכפיל את עצמו. מה שקורה זה שהעובדה הזאת גורמת לחברות הביטוח לייקר את הביטוח הסיעודי שהן מציעות על המבוטחים, וצריך לפעול עכשיו לפני שיהיה מאוחר מדי. נמצא איתנו עורך הדין רונן אבניאל, עוסק בתביעות סיעוד. בוקר טוב. בוקר טוב לכם. יפה, אז מה השתנה? תראו, הביטוח הסיעודי הפך להיות בעיניי למוצר מתכלה, שזה אומר שבעוד כמה שנים הערכתי שלא יהיו יותר ביטוחים סיעודיים. למה? חברות הביטוח עושות ככל שלאל ידן על מעט לא לשלם, וגם עושות ככל שלאל ידן בשנים האחרונות גם לא לבטח. אתן לכם דוגמה. בעבר היו ביטוחים קולקטיביים במסגרת גופים גדולים, אם זה נגיד תעשייה אווירית, חברת חשמל, בזק וכדומה. אותם גופים עשו ביטוח לכל העובדים וגם לגמלאים. היו ביטוחים מצוינים, רק שחברות הביטוח הבינו שמדובר בביטוחים יותר מדי טובים, ולכן ביקשו מהמפקח על הביטוח לבטל את הביטוחים האלה. לא יאמן. באמת לפני 7-8 שנים בוטלו כל הביטוחים. לאחרונה חברת הפניקס, שביטחה את חברי קופת חולים מכבי, החליטה שהחוזה ביטוח שלהם, שאמור להסתיים ב-31.12.2023, הם פשוט הודיעו שהם לא מתכוונים להמשיך אותו. כלומר, חברי קופת חולים מכבי מצאו את עצמם בפני שוקת שבורה. למזלם, באה חברת מנורה ואספה את הביטוח הזה במרכאות מהרצפה, והיום הם בעצם מבטחים שלוש קופות חולים, כלומר, גם את מאוחדת, גם את לאומית וגם את מכבי. כי זה לא משתלם להם, רגע, הראל חברה לביטוח, לא דיברנו על הראל. הראל חברה לביטוח שמבטחת את חבר קופת חולים כללית, מדובר כאן בציבור גדול מאוד. רחב. החליטו שהם ראו שהפניקס פועלים כמו שהם פועלים, ולכן גם הם החליטו שהם מבקשים לבטל את חוזה הביטוח, רק שהם כנראה נזכרו מאוחר מדי, ולכן הם האריכו את חוזה הביטוח עד ה-31.12.2024. מה זה אומר? אוטוטו. שאנחנו לא יודעים מה יהיה ב-31.12.2024. אנחנו במצב לא טוב. ולכן, אני אגיע לסוף, צריך לתבוע כבר היום את הביטוח הסיעודי, לא להסס. הרבה מאוד אנשים חושבים שכרגע זה לא הזמן המתאים, הם כרגע לא מתאימים, יש לי זמן. אני קורא לזה, אגב, אקטואריה בגרוש, למה הכוונה? אדון בן 85 אומר, אני כרגע מתפקד, אשתי אולי גם מטפלת בי, בעוד 6-7 שנים אני ארגיש שאני במצב לא טוב, אנחנו נביא עובד זר, הוא יעץ לי 6-7 שנים עד שהוא יברח, רק אחרי זה אני כנראה אצלך בית אבות. אם תעשה את החשבון, הוא כבר מגיע לגיל 99, וכנראה שהוא לא יהיה כאן באזור. העולם. ולכן, חשוב מאוד לתבוע ולא להסס. אנשים פשוט מוצאים כל מיני תירוצים למה לא לתבוע. הם משלמים הרבה מאוד כסף כל חודש, לעתים גם מאות שקלים על הביטוחים האלה, ולכן יש לך מוצר, תוריד אותו מהמדף, תתבע. אז איך מגישים תביעה? בפועל. תראו, קודם כל התנאי הוא שלמעשה אנחנו זקוקים לעזרה בשלוש מתוך שש פעולות. מהן הפעולות היומיומיות? הלבשה, רחצה, אכילה, הליכה, שליטה על הסוגרים ומעברים. אם אני חושב שאני זקוק לעזרה בשלוש מתוך שש הפעולות, יגיע רופא לעשות אצלי ביקור בית, בהנחה שימצא שאני אכן זקוק לעזרה באותן פעולות, הוא ידווח לחברת הביטוח. חברת הביטוח גם כאן תעשה ככל שלאל ידע, שאמרתי לא לשלם. למשל, יכולים לשלוח עליי חקירה, לבדוק אם היא באמת, בדיוק. ולכן בסופו של דבר מדובר כאן בפיצוי שהוא ממש פיצוי נחשף. כלומר, אנחנו כל כך במערכות מתמוגגים כשאנחנו מקבלים את הפיצוי הסיעודי, בעוד שזה דבר שהוא כל כך טריוויאלי וטבעי, באנו, שילמנו לאורך הרבה מאוד שנים. אנחנו מסתמכים על הביטוח הזה, אנחנו בונים על זה שביום מן הימים, כשאנחנו נזדקק לו, אנחנו נפעל, ויתנו לנו את זה בלי הרבה בעיות, ואנחנו פשוט מקבלים סתירה לפנים. כי עוד פעם, כי הסיבה היא שהיום בגלל תוחלת החיים, אנשים כמעט כולם בסוף, מתישהו הופכים להיות סיעודיים. תראה, זה תירוץ, אבל בוא אני אגיד לך, 90% מהאנשים לא מגיעים בכלל לתבוע את הביטוח הסיעודי שלהם. 90% מהאנשים פשוט באים ואומרים, אני לא אתבע, ופשוט הולכים לעולמם בסופו של דבר. רק אותם 10% שטובעים, וכמו שעדן אמרה, בהחלט יש כמות באמת גדולה של טובעים בשנים האחרונות, ועדיין חברות הביטוח לא משלמות, ועדיין לא כל מי שמגיע לו, או כל מי שיכול היה להגיע לו, פונה, תפנה, יכול להיות שתקבל. מקסימום, אל תוותר, תפנה עם זה לבית המשפט. כנראה שבבית המשפט חברות הביטוח יתקפלו, ותקבל את מה שמגיע לך. ולכם יש הצלחות בתביעות, אתם משיגים את ה... בהחלט, אנחנו לא מבטרים, אנחנו פונים עם התביעות האלה גם לבית המשפט, כי חברות הביטוח מבינות שיש כאן בעיה, הם לא יכולות לבוא ולסרב לבן אדם שעונה על הקריטריונים. הקריטריונים, כמו שאמרתי, זה 3 מתוך 6 פעולות, לעתים יש גם אפילו 4 מתוך 6 פעולות. אנשים היום גם... המינימום זה 3. כן. בדרך כלל זה 3, יש גם פוליסות אחרות, אבל לרוב הפוליסות שבעצם דרך קופת החולים זה 3 מתוך 6 פעולות. ופשוט כשאתה מקבל סירוב, נניח שחברת הביטוח קבע שאתה זקוק לעזרה רק במרכאות, 2 מתוך 6 פעולות,
הזאת, אל תוותר, תפנה עם זה לבית המשפט. ועכשיו זה הזמן, כמה שאתה אומר, לפני 31 בדצמבר 2024. זה לגבי חברי קופת חולים כללית, הם חייבים לתבוע, לא לשמור את זה על המדף, לא לשלם סתם כסף. כי אז יהיה מאוחר מדי. בוודאי שיהיה מאוחר מדי, אנחנו לא יודעים מה יהיה אחרי 31-12-24, יש כאן לחץ מאוד גדול. טוב, אני עוד לא תובע, אבל אני נראה מה קורה. אתה בינתיים בסדר. יש בסדר. יש לנו עוד קצת. אבל תודה רבה, ובאמת צריך אולי את הישועה של אותם אנשים. נכון. תודה לכם. תודה, תודה שבאת אלינו הבוקר הזה. עורך דין רונן אבניאל, עם תביעות סיעוד.